לא זמן למות עכשיו זה השיר הראשון שיצא מתוך האלבום. זה שיר שגם תהליך הכתיבה שלו וגם הקליפ מתעסק בפוסט-טראומה. יצא לי לאחר היציאה שלו לקבל המון תגובות נורא מרגשות, שהוא איכשהו מצליח לפגוש אנשים על הרצף של החיים שלהם בצורה שבכלל לא כיוונתי אליה כשכתבתי אותו. ממש השבוע יצא לי להופיע במילואים בטקס שעשו לקציני נפגעים שמלווים את משפחות החטופים, ובסוף הטקס ניגשה אליי קצינה צעירה, ואמרה לי שהשיר הזה איכשהו ממש מלווה אותה בכל התהליך ליווי עם המשפחה, וממש תופס אותה בקרביים בכל מיני כזה סיטואציות. והיא אמרה לי שהחלום שלה שכשהחטופה האחרונה שלה בעזרת השם תשתחרר, הם יבואו יחד להופעה שלי. זה משפט שממש צמרר אותי, שחרר ממני איזה ציניות, פתר אותי ממנה. זה עשה לי נורא טוב. אני אורי קולטו, וזה היה קצת הלא זמן למות עכשיו מתוך האלבום הראשון שלי, שזמין להאזנה בכל הפלטפורמות. אפגוש אתכם שם.